יו. מה טוב כלום, מה טוב כלום. למה אתה נקרא אותך? זה וידאו. הוא מנסה לתת לי צביטה. אז אתה מגוזר את זה. הוא לא יגזור את זה, זה לא מספריים, אני אומר לך עוד פעם. אז אם זה יהיה דק? הוא מועך, הוא לא גוזר. אז בוא נראה זאת רגע. אבל תפוס, תחזיק, תן לו קונטרה. תן לו. אתה רואה? אתה לא מצליח להוציא את זה. לא, הוא מחזיק את זה ככה חזק שהוא... תזהר, אתה תתלוש לו בסוף את היד. הוא תתלוש לו שום צוות, זה לא... אתה רוצה? לא, אל תתלוש לו את היד. אני מנסה לעשות קטע. מה? אפשר לתפוס לו את שתי הצמתות. למה? בסדר. אני מסתכל פשוט עליו ולא על המצלמה. עכשיו הוא יאהב אותך? מה? עכשיו הוא יאהב אותך? איך הכוס שלה? מה נופל? מה זה? לא, זה כבר רשע. לא מצליח להחזיק את העין במקום. די, זה באמת... די, זה לא יפה. תחזיר לו את העין? בוא נראה אם הוא יבין שצריך להוציא את זה לבד. הוא לא יבין. בוא נעשה אם נשגול לו את העיניים. הוא לא צריך לזרוק את העין. יש לו מזל. הוא לא צריך להרכיב את העיניים כמו שאנחנו צריכים להרכיב. ככה שאם הוא לא מכניס את העיניים ומצמץ, נניח, לא נקרא שלנו לא כל כך. חי מטומטמת לי. מה אתה אומר, להקים אותה בלשכה? על השולחן של הבנות? אתה יודע שבוע שעבר רציתי הקרב. פה? מהלשכה. והבנות הרקדו? בטח, אבל אז דיקה התחילה לצחוק. מי? דיקה. תראה, אני מנסה לתפוס אותו ואז הוא מנסה לתת לי ביס, אתה רואה? כן. הוא עצבני. הוא גם את הכוח. הוא מפחד, אנחנו לא שומעים את העיניים. אבל תדע לך, זה ממש חזק. יותר מש... גם הרגליים שלו, הוא יודע לתת לך מכות ממש חזקות, כאילו, אתה מרגיש את ההתנגדות שלו, זה ממש, אתה רואה, הוא מנסה לצמות אותי ביד. עכשיו, זה לא כל כך גמיש, כן? היה את זה שאני תפסתי אותו, הוא היה די גמיש, כן? הוא הצליח להגיע עם הצמתות שלו, הוא מנסה לצמות אותי, הוא הצליח להגיע לי פה לידמה. הוא מנסה, אבל הוא לא הצליח, כי אני יותר מה. על הקרב זה חיה מסוכנת. מה מסוכן? כן, זה לא נעים. מה, אז יש אורל. כן. הקרב עוקץ אותו לא קורה כלום. תלוי איפה יש לו את המקומות היותר רכים שזה פה. ושם הוא לא יגיע. פה למעלה אם הוא נותן לו מכות לא יקרה לו כלום. אבל בפה נניח איך הוא מוציא את זה? לפעמים זה מוזז לעין ככה שהולכת לצד. מספיק, לא? כן.